E aí a bicha. Assim, dá. Luna, que você é de cor agressiva. כן, זה סיפרנו לאבא שלי כמה היא משתוללת והיא שדה. יש לי סרטון שלא משחקת עם פני מהיום בבוקר, וואו. תראי, זה... הלכה לשתות וחזרה לנמוח. יש לה... כן, הייתי בן זה. אני אבש לה גאון, תכף אני אשתות לנמוח עוד. יוקו! יוק יוק! ישבתי את החצי... מה, לונה, אף אחד לא רוצה לשחק איתך? לונה. תני להם. יש וידאו? כן, כן. סוף סוף לא משתפת פעולה. היא לא משתפת פעולה במשחק אבל. טוסיק עם טוסיק. כמה אנרגיות. תראה לאבא. איזה חמולה. היי היי. תקשיבת, פספסתם, יוקו קפצה. היא עלתה לונה. רוצה להראות שהיא שולטת עליה. אבל לא נכה לשלוט בו את שחקים. יאללה, תהיו חברות. כל הכבוד, אחלונה, איזה חברותי. אתם מציקים להם, לא אכפת. מה, באוכל? תמשיכו להציק להם זה. מה זה, האוכל? היא תגיע לגיל הבגרות, הרי זה... והיא... לא תרצה להם, לא תרצה. אוכל, את מדברת? לא, בין הרגליים. אוקיי. ואז מה יש שהיא תתחיל להתנגד? היא תנשח. תתקשו איתה. זה יהיה כאילו גיל הבגרות. תראה, היא מתחבר מתחת לשולחן. בחצי זמן. אנחנו אמרנו לזה? כן, אני אהבתי את הרבה פעמים. בגלל שאנחנו לא רוצים לתת אלסן באוכל. לונה. האמת שקראתי את זה שהם נכנסים לאטרס, אפשר להוציא אותם מזה, על הסתרים. הם משתגעים. מלוני? לוני גדלה. אני אגיד לך איך אני יודעת. אני אגיד לך איך אני יודעת. שלישי לקחו אח שלה. וואי, ענק. די. איזה פחדנית, יואו. היא לא פחדנית. היא לא מבינה מה לעשות. היא רגילה לגדולים. גם לא נשכח שהבוקר, שבע בבוקר, היא פרסה את הבוקר. איזה אני אצפי אותה לסיבובים? אחלה הכנה לטיפולית. אחלה אוטיסטית פה. אבל מה רגוע זאת? חירשת. אני כבר נהיה לי חירש. ככה זה אותו בקושה מצאת את עכשיו מהבית, יפה. די. תשיבי, כל העם מתרוצץ את הטיפולים. יוצאות הטיולים נחשת ארוכים לשבת. זה כי אפשר לתת לה... אני רוצה שבת שעומד את המשרה בחדר הסעדים, אני שתהיה משמעותות כאלה. זה כבר תגיע הבית את השלישה. אשכרה תימניה, אל תצעצו, צועקת ולא סיפור. תראה, דוחקת לביסים? לא, היא כבר התעצבנה יוקו. קראת את זה? היא כבר כועסת. זה משחק או? עליתי על הצעיף. על הצעיף. היא אוכלת לה את הרגל. מה זה? מה לונה, למה שתקת פתאום? מה יש? מה? עכשיו תורא זה, תורא לונה. הגיעה אותה. טובה. יואו, הצבנת אותי. תני לה, תני לה. טובה, עכשיו תורי. בואי אני לא אותך. הדלקת את זה. איזה מצליקה. תתעייפי, תמדחי. מחסוף תורי. וואי, ממש. יכולת רחמה היום. קרבית. אני
יאללה, לונה, תני לה. לונה לא מתעייפת כל כך מהר. ויש לה עוד ים אנרגיות, אני רואה אותה. אוי, סליחה. אצלה, לשבת דקה, זה... תראה כך שמחים. לונה לא כל כך שמחה. טוב, חבר'ה, איפה הכסף? מי שמח? אני אומר לונה. אני דווקא אומרת יוקו, כי לונה נבלה מהקפיצה הזאת, תראה, היא שתקה. אני חכי, תראה עכשיו, הנה, בבקשה, הנה זה מה? טובה. תימנינג'ה. מה זה תימנינג'ה? אופה. טליבן. תני לה אחת, תני לה עוד אחת. מי בוכה? לא בוכה. לא נצחק. תני ללילה את הרגל, לא בדרך. טוב, לי נמאס לצלם, אתה רוצה להמשיך? למה אתה מציין את זה שם? מה אתה עושה?